בוא נדבר שנייה על נושא שעלה באחד הסרטונים של השאלות ותשובות שעשינו, והוא מה עדיף, לעלות דרגות במיילסטון, בציוני דרך, או ב-XP, בנקודות ניסיון בעצם. אז על הנושא הזה, כמו שאמרתי, כבר דיברנו באחד הסרטונים של השאלות ותשובות. אלה סרטונים די ארוכים של כמעט שעה, אבל אני חושב שדווקא לנושא הזה מגיע סרטון בפני עצמו, כי זה נושא חשוב שגם הדי-אמים חושבים על זה וגם השחקנים, ובעצם לכל שיטה יש יתרונות וחסרונות. אז בואו נראה מה זה בעצם נקודות ציון, מה זה מיילסטון ומה השוני שלו מהעלייה ברמות הרגילה שאנחנו כולנו מכירים של ה-XP. ונתחיל הפוך. בעצם XP זה כמו שאנחנו מכירים גם במשחקי מחשב, זה בעצם נקודות מסוימות שאנחנו מקבלים על ערך של מפלצות, אולי על רול פליי, אולי על כל מיני רעיונות מגניבים שאנחנו נותנים. אנחנו צוברים נקודות מסוימות, ובתוך הספר השחקן של מבוכים ודרקונים, ואני די בטוח שבהרבה מאוד שיטות אחרות, יש טבלה כלשהי שבתלות כמה נקודות ניסיון יש לנו, כך אנחנו עולים רמה. למשל, בואו נפשיט את זה לגמרי, אז נניח אם יש לנו, אנחנו צברנו 100 נקודות ניסיון, אנחנו נעלה לרמה 2. ואז נניח נצבור עוד 300 נקודות ניסיון, נעלה לרמה 3, וכך הלאה וכך הלאה. עכשיו, במבוכים ודרקונים מהדורה 5 יש טבלה משלה, בכל מהדורה גם יש טבלה אחרת. קצת שינו את זה בין מהדורה למהדורה, אבל בעיקרון נניח במהדורה 5 כדי לעלות לרמה 2 צריך 300 XP, וזה נראה פשוט. בעצם על כל מיני דברים שאנחנו עושים DM נותן לנו כמות נקודות מסוימת, והכמות הזאת לא מחייבת אותנו לעלות דרגות. נניח אם אנחנו, לא יודע, ברמה 10 וקיבלנו 1,000 נקודות ניסיון, זה לא אומר שאנחנו עלינו רמה, זה בעצם הכל מצטבר לפול כזה של נקודות ניסיון. ואם צברנו נקודות מסוימות שכתובות לנו בטבלה, אנחנו עולים רמה. מיילסטון, לעומת זאת, לא מתייחס לנקודות עצמן, זה בעצם ציוני דרך ולא איזה שהם נקודות אמפיריות כאלה. בעצם ציוני דרך זה אומר שהם כשעשינו משהו בתוך הקמפיין או בתוך הסיפור, בתוך העלילה, אז ה-DM יכול להחליט שאנחנו בעצם עולים רמה. וזה לא קשור לנקודות ניסיון עצמם. יכול להיות שיש לנו עוד, אם היינו משחקים לפי נקודות ניסיון, אז נניח לרמה הבאה אנחנו אמורים לקבל עוד, לא יודע, 10,000 נקודות ניסיון. ואילו במיילסטון, אם נגיד הרגנו איזה מחשף, לא מחשבים בדיוק לפי הכמות הנקודות XP שהוא היה נותן, אלא פשוט בגלל שהוא היה רשע או שסיימנו איזשהו קווסט גדול, אז ה-DM אומר, סבבה, אתם עולים רמה. ויש יתרונות וחסרונות לכל אחת מהשיטות האלה. בוא נדבר שנייה על נקודות ניסיון. היתרונות של נקודות ניסיון, איך שאני רואה את זה, ואני לרוב משחק לפי נקודות ניסיון, זה שבעצם לשחקן יש יותר סיבה, בוא נגיד, לשחק. כי להשקיע בדמות ובסיפור, ולא רק בסיפור של הדמות, אלא בכלל להשקיע במשחק עצמו, בעלילה עצמה. כי אני נותן נקודות ניסיון לא רק על רצח מפלצות, גם אם השחקנים עשו משהו ממש מגניב שמנע מהם בעצם קרב מסוים, או שהם הצליחו לשכנע מישהו, להתגנב לאנשהו, ולא באמת הרגו את כל המפלצות שם, אני אתן על זה נקודות ניסיון. זה בעצם יכול לעודד אנשים להשקיע יותר, לחשוב יותר מחוץ לקופסה, ולא רק פשוט ללכת ולהרוג מפלצות, אויבים ודברים כאלה. יכול להיות על רעיונות מסוימים, או כל מיני דברים שהם עשו בצורה מקורית, שאפילו לא חשבתי עליהם, וזה קורה מלא, כי DM לא יכול לחשוב על כל דבר אפשרי במשחק. אני גם אוהב לתת על זה מתנה, על זה שבעצם שחקנים משקיעים במשחק ובאמת מרגישים מחוברים. החיסרון של זה, וזה בעצם החיסרון העיקרי, ועל זה בעצם רוב הוויכוח בין המיילסטון, בין ציוני דרך לנקודות ניסיון, זה שאם כל שחקן מקבל נקודות ניסיון בצורה לא שווה, בעצם נוצר בתוך המשחק, בתוך הקבוצה, מין מדרג כזה של דרגות, כי מישהו יכול להיות בדרגה אחת יותר ומישהו בדרגה אחת פחות, למישהו יש יותר נקודות ניסיון, למישהו יש פחות,
וזה בעצם יוצר סוג של אי שוויון. זה החיסרון העיקרי של הנקודות ניסיון. מיילסטון, לעומת זאת, הוא לא קשור, כמו שאמרנו, לנקודות עצמן. לכן, בעצם היתרון שלו זה שכל הקבוצה עושה משהו ביחד, ובעצם גם עולים רמות ביחד, ולא ייווצר מצב שמישהו יהיה דרגה פחות, דרגה יותר וכו' וכו'. החיסרון אבל של זה, של מיילסטון, שוב פעם, זה איך שאני רואה את זה, יכול להיות שאתם רואים את זה אחרת, אם אתם רואים את זה אחרת, אני אשמח שתכתבו את זה בתגובות, ונשמח לדבר על זה, אבל בעיקרון החיסרון של מיילסטון, זה שזה גורם בניגוד לנקודות ניסיון, יכול לגרום לאנשים פחות להשקיע במשחק ובהשקעה שלהם בתוך העלילה והכל, כי הם בכל מקרה, אם יגיעו למיילסטון מסוים, כולם יעלו דרגה. ובעצם סוג של עושה את ההשקעה יתרה למיותרת, כי גם ככה כולם יעשו, לא משנה כמה אני אשקיע, אם נגיע למיילסטון מסוים, אנחנו עדיין כולנו נעלה דרגה. וזה יכול להיות חיסרון. אני אוהב לתת מתנות לאנשים שמשקיעים יותר, מתנות שהן XP, לא מתנות איזה שהן חפצים בתוך המשחק. אז זה בעצם שתי שיטות. יש את הנקודות ניסיון, שזה בעצם נקודות, וזה יכול ליצור אי שוויון בתוך הקבוצה, ויחד עם זאת זה נותן סוג של בונוס לאנשים שמשקיעים יותר. ויש את המיילסטון, שזה בעצם כולם עולים ביחד, אף אחד לא באמת כזה נשאר מאחור או משהו כזה. יחד עם זאת זה יכול לתת לאנשים סיבה פחות להשקיע, כי הם גם ככה יעלו רמות כמו כולם. אז בואו נראה איך אנחנו כן יכולים להשתמש בשתי השיטות האלה, כי אף אחת מהן לא באמת גרועה או משהו כזה. איך אנחנו כן יכולים לשפר וקצת לשנות את החסרונות של שתי השיטות האלה. אז דבר ראשון, שוב פעם, לפי ניסיון שלי, יכול להיות שלכם יש ניסיון אחר. אם אנחנו משתמשים בשיטת ה-XP, האי שוויון שנוצר בתוך הקבוצה, הוא לא כל כך גדול. לפי מה שאני זוכר, איך ששיחקנו, אולי ברמות ממש גבוהות, כמו, לא יודע, 17-18, היה הפרש של אולי שתי רמות, וגם זה בקושי. בדרך כלל זה הפרש של רמה אחת, או משהו כזה. עכשיו, כן, זה תלוי באיך ה-DM שלכם מתייחס, למשל שחקנים שמתחילים דמות חדשה באמצע הקמפיין. מה שאנחנו בדרך כלל עושים זה אם מישהו, או שהוא בונה דמות חדשה, נגיד אם הוא מת או משהו כזה, או שנמאס לו מהדמות שלו, ואנחנו באמצע הקמפיין, או שזה שחקן חדש שמתחיל לשחק איתנו והוא נכנס עם דמות חדשה, מה שאנחנו עושים, אנחנו בעצם בונים, כאילו השחקן בונה דמות של דרגה הכי נמוכה שיש בתוך החבורה, מ-XP 0 בדרגה הזאת. למשל, כמו שאמרנו לפני זה, אם לדרגה 2 צריך 300 XP, וכולם נגיד בקבוצה או דרגה 2 או דרגה 3 כבר, אז השחקן יבנה דמות בדרגה 2, שזה הדרגה הכי נמוכה בתוך החבורה, עם 300 XP, כאילו המינימום שהוא צריך לדרגה שהוא נמצא בה. זה דבר ראשון, אז בעצם זה לא יוצר באמת אי שוויון כזה ענק. דבר שני בעצם, אנשים שהם קצת פחות, בוא נגיד, רול פליירים וכאלה, שאלה הדברים, כמו שאמרתי, שאני כן אוהב לתת עליהם עוד נקודות XP נוספות חוץ מהרג מפלצות, אנחנו כן יכולים לזהות אותם בתור DMים, לזהות את אותם אנשים שהם פחות מתחברים, שהם כן אוהבים לשחק, זה לא שהם נמצאים פה ולא רוצים לשחק, אבל הסגנון שלהם הוא קצת אחר, נגיד, אם הם, או שהם לא שיחקו הרבה והם אוהבים לשחק, לא יודע, פייטרים ולהילחם, אז אנחנו נשתדל לבנות את המשחק ככה שיהיה גם להם משהו לעשות, שהם לא רק פשוט ישבו כשכולם מדברים, אז הם ישבו ולא יגידו כלום, אלא גם להם יהיה משהו, איזושהי הזדמנות בעצם להיות כוכבים. יכול להיות שניתן איזשהו קרב שהוא קשה, ואולי חלק מהדמויות יארגו שם ויהיו כזה מדממים שם על שדה הקרב, ודווקא לדמות הזאת, שהיא בעצם קצת פחות מדברת ויותר מכה, לה יהיה בעצם עכשיו הזדמנות להציל את כולם או משהו כזה. דבר נוסף שאנחנו יכולים לעשות זה אנחנו יכולים להשקיע, ומאוד כדאי להשקיע בסיפורים של הדמויות ולשלב אותם בתוך הקמפיין עצמו. זה ייתן שוב פעם גם לאותם אנשים שהם פחות רול פליירים מנוסים והכל
איזשהו חיבור נוסף לתוך הקמפיין, שעל זה הם יכולים לקבל נקודות ניסיון אם הם יעשו דברים מסוימים. למשל, אם ניתן להם פתאום מישהו חוטף את האימא של אותה דמות, והדמות הזאת תרצה איכשהו תשכנע את כל הקבוצה, או שלא תצטרך לשכנע, אם הקבוצה הטובה אז היא פשוט תעזור לו, ללכת להציל אותם, או איכשהו לפעול בדרכים שמחוברים לאותה דמות עצמה. וכך היא גם תוכל לקבל נקודות ניסיון נוספות על דברים שהיא עושה בעצם, בלי שזה באמת איזשהו, לא יודע, שכנוע או חריזמה ענקית. מבחינת מיילסטון, כמו שאמרנו, החיסרון שיכול להיות, זה בעצם זה שבגלל שכולם עולים דרגה באותו קצב בעצם, באותה הגעה לאותה נקודת ציון, אז יכול להיות ששחקנים ישקיעו פחות, כי הם בעצם, למה לי להשקיע אם אני בכל מקרה עלי דרגה כמו כל מי שגם משקיע? פה מה שאנחנו יכולים לעשות זה לא לוותר על המיילסטון, אלא בעצם אנחנו יכולים לתגמל בצורות אחרות שחקנים שמשקיעים יותר. במקום נקודות ניסיון, אנחנו יכולים לתת להם כל מיני דברים שיעזרו להם בתוך המשחק, שזה שוב פעם לא קשור לחפצים או איזשהם יתרונות מוחשיים בתוך הקמפיין. כי זה נראה לי מנטליות של משחקי תפקידים בתשלום במחשב, וזה לא כזה מועיל, כאילו, למה שאני אתן לשחקן אחד מלא מלא חפצים ולשחקן אחר לא. אבל אפשר לתגמל אותם בדברים שהם חלק מהמכניקה, למשל לתת להם advantage, אם אנחנו מדברים על מהדורה 5 במבוכים ודרקונים, advantage על משהו, נגיד על איזשהו גלגול של איזושהי יכולת. יכול להיות שאנחנו ניתן להם inspiration, שזה גם משהו, אנחנו גם יכולים להשתמר בזה בנקודות ניסיון, אבל במיילסטון יש לזה עוד משמעות. אנחנו יכולים אולי, בספר כתוב שinspiration לפי הכללים, לפי row, בעצם inspiration יש רק אחד. כאילו זה לא יכול להיות עוד inspirationים, אבל אם אנחנו רואים שבן אדם באמת משקיע, באמת משחק, באמת כזה כולו נכנס לתוך העלילה, ואנחנו משתמשים במיילסטון, ואנחנו לא יכולים לתת לו XP, כי אין לנו XP, אז אנחנו אולי כן יכולים לתת לו נניח שני inspirationים. אני לא הייתי מציע לתת יותר משתיים, כי זה בעצם, בצורה הזאת אנחנו מחלישים למשל את הפיט לקי, או עוד כל מיני דברים שאנשים יכולים, נגיד כמו הלפלינגס, שיכולים, אם יש להם אחד, הם יכולים לזרוק עוד אחד. למי שלא מכיר, inspiration זה בעצם פעם אחת ששחקן יכול לזרוק שוב את הקובייה של D20. נניח, אם הוא זורק והוא חושב שזה לא טוב בשבילו, הוא יכול בעצם לזרוק עוד פעם. אז בצורה כזאת אנחנו בעצם יכולים לצ'פר אותו. אנחנו יכולים לתת לו, למשל, אם הוא באמת משקיע ונניח אומר כל פעם שהם נחים, אז הוא קורא איזשהו ספר, לומד איזושהי שפה והכל. אנחנו כן יכולים בעצם לצ'פר אותו בזה שהוא כן למד שפה מסוימת, למרות שלפי הספר זה יכול לקחת שנים. אז אולי הוא, אם הוא באמת משקיע וזוכר כל פעם שהם נחים במנוחה ארוכה להגיד, אני קורא את הספר, אני לומד פה, אם הוא פוגש מישהו שדובר אותה שפה וכן אומר שהוא הולך לדבר איתו וללמוד והכל, אנחנו גם יכולים לשפר בזה, או בכל מיני proficiencies אחרים שהשחקן משקיע בהם בתוך העלילה. אז לסיכום, לשתי השיטות האלה בהחלט יש מקום בתוך המשחקים. אני אישית משחק יותר עם ה-XP, זה הרבה יותר פשוט בשבילי ויותר קל גם לשחקנים להבין איזה צ'ופרים הם מקבלים, כי כשאני נותן נגיד לכולם ככה וככה XP, ואז אני מתחיל להגיד נגיד אתה תקבל עוד פלוס ככה וככה, כי ככה וככה, כי עשית ככה, או שפעלת ככה וככה, לפעמים אני לא אומר, כי אני לא רוצה שהם יבינו מה בדיוק הם עשו כזה מגניב ולא השתמשו בזה כל פעם מיליון פעמים, אבל הרוב אני כן יכול להגיד, או גם יכול להגיד למה קיבלת קצת פחות XP ממה שיכולת לקבל, כי פעלת אולי לא בצורה שתואמת את הדמות שלך, או שיכול להיות שגרמת כמעט למוות של כל השחקנים או כל מיני דברים כאלה. ולמיילסטון בהחלט יש מקום גם, אפשר לצ'פר אנשים ואת השחקנים בצורות אחרות שלא יגרמו לשבירת המשחק, אבל כן יכולים לתת איזשהו בוסט לאנשים שרוצים להשקיע. אז ספרו איך אתם משחקים, אתם משתמשים במיילסטון, אולי אתם משתמשים ב-XP, אולי אתם, יש לכם איזשהם צ'ופרים אחרים שלא חשבתי עליהם, תכתבו בתגובות, אני אשמח לדבר איתכם. אם נהנתם, תירשמו לערוץ, תלחצו על הפעמון כך שתדעו כל פעם שסרטון חדש יוצא, שיהיה לכם אחלה משחק, אחלה הרפתקאות ואחלה שבוע.